להפסיק להחזיר את הוודאות לחייכם. הנה 4 טיפים שיעזרו לכם להשיג את הוודאות שכל כך חסרה לכם ולילדים תוך מספר ימים. 1. הדבר החשוב ביותר שאני יכולה לבקש מכם לעשות הוא הקשיבו והבינו וקבלו את הרגשות שלכם ושל הילדים. זה בסדר מה שעובר עליכם, ותנו להם לדעת שאתם שם בשבילם. הראו להם שאתם מקשיבים ומבינים את מה שהם עוברים. אל תמהרו לספק פתרונות ועצות, אלא פשוט תנו להם לדבר. 2. הקשיבו רק למידע אמין ולא לכל מיני פייקים. ככל שתהיו מעודכנים יותר במידע אמין, כך תהיו מסוגלים להתמודד טוב יותר עם האי-ודאות. 3. אני מבקשת מכם להכניס פעילות בריאה לחיים, לחיי היומיום שלכם. פעילות גופנית, מנוחה מספקת ושינה טובה יכולים לעזור לכם ולילדיכם להתמודד עם המתח ועם החרדה. אני ממש מעודדת אתכם להישאר פעילים פיזית, ואני בטוחה שאתם יודעים מה היתרונות. 4. שגרה יכולה לספק לכם ולילדים תחושת יציבות וביטחון. שגרה חדשה שמתאימה למצב החדש. זה יכול לכלול ארוחות מסודרות ופעילויות קבועות, טקסים של בוקר, צהריים, ערב. חשוב, הורים יקרים, לבטא את הרגשות שלכם בצורה הבריאה וגם כלפי ילדים. זה יכול לכלול דיבור ועידוד הדדי עם חברים או משפחה, כתיבה ביומן או פעילות יצירתית. אם אתם מרגישים שקשה לכם לבד, תנו לעזרה מקצועית. עקבו אחריי לעוד טיפים.